בתרבות שלנו, הציות כבר מזמן הפכה להיות זו שמיוצגת דרך המדיום, דרך התקשורת. לוחמים חברתיים צריכים להתאים את עצמם למציאות הזאת, ולכן הז'אנר של הווידאו אקטיביזם הפך לכל כך פופולרי. בפלורנטין יש אפילו קורס כזה, מעבירים אותו לפעילים חברתיים. הנה הכתבה של דנה בר. אני מורה בבית ספר יסודי ביפו. אני פעילה במחסום וואץ'. עושה שירות לאומי באמסטי. מתנדבת במרכז סיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. 10 פעילים חברתיים החליטו להשתתף בקורס וידאו אקטיביזם כדי לקדם את האג'נדה שלהם, ועל הדרך גם ללמוד לעשות קולנוע. המטרה העיקרית הראשונה, הבסיסית ביותר, זה לתת את הכלים הטכניים כדי לעבוד עם וידאו, כדי להפיץ וידאו, כדי שאנשים שמגיעים באמת מתחומים שונים, מאג'נדות שונות, מרעיונות חברתיים ומפעילויות בפועל בארגונים שונים, להשתמש בכלי הזה כדי לייצר וליצור בעצמם תקשורת, ולא להיות תלויים בסגרות התקשורת הממסדיות, שמחוברת תמיד למוקדי הכוח במדינה. אוקיי, מוכנה? אוקיי. אני חושבת שעצם זה שמההתחלה, כשרוב הקהילה האתיופית הגיעה לארץ, שמו אותם בפריפריה. אני חושב שנפתחה פה אפשרות לאנשים להביא את הטענות שלהם כלפי הציבור הרחב ולדי כך להשפיע. ההשפעה של זה לתוך הארגונים עצמם ולתוך הפעילויות עצמם היא של חוסר תלות ושל עצמאות. אנחנו יכולים לחשוב בעצמנו איך אנחנו רוצים להציג את הרעיונות שלנו, איך אנחנו רוצים להוציא אותם לעולם. אנחנו יכולים להיות בעצמנו המפיצים דרך האינטרנט. הטלוויזיה החברתית באינטרנט הוקמה לידי בוגר הקורס אהוד שם טוב, והיא אחד ההישגים המשמעותיים של הקורס. באתר הטלוויזיה החברתית יש למעלה מ-50 כתבות וסרטונים, ומדי יום גולשים באתר בממוצע 200 מבקרים. גיליתי שאין איזושהי פלטפורמה שדרכה אפשר להראות את התכנים האלו, והבנתי שאם אני לא מוצא פלטפורמה, אני פשוט יוצר אותה. חלק מהרעיון של הטלוויזיה החברתית זה להביא חומרים רדיקליים אל הציבור, ואנחנו רואים שזה לאט לאט מחלחל ומגיע גם אל המיינסטרים. שקט כולם, לא לדבר עם אף אחד קדימה. כתבה שצילמנו וערכנו על נגד הבנקים והקשר בין הון לשלטון, יצרנו כתבה כזאת, וממש אחרי יומיים התקשרו אלינו ממבט לחדשות, והכתבה הזאת הגיעה אל מבט לחדשות. במציאות של היום, בכל פעם שנעמיד את המצלמה במקום כלשהו ונלחץ על הכפתור האדום, קרוב לוודאי שנצלם שוחד, טובת הנאה, קומבינה, גניבת כספי ציבור, ניצול חלשים, הרס הסביבה או הכל ביחד. אז כנראה שכדאי שתמיד תהיה מצלמה בסביבה.